תפר איך אתה מעיד עליה. רגע, מההתחלה כבר תבטל את זה. סבבה, מההתחלה, רק שנייה. סבבה, חדש. לא, חכה, תעשה לי 3, 4 אבל תן לי שנייה לדבר. בסדר, אני... אולי נעשה כאילו לשנינו, שורים את שנינו. לא, קודם אתה. אני אעשה חדש, שנייה, 3, 4. רגע, לא. תדע לך מה אומרים. 3, 4 נו. מיידלה! נשמה שלי, עיניים יפות שלי, אני לא מאמין שכבר יש לך יום הולדת ואתה לא פה איתנו. אם זה מנחם אותך, אז הערב הולכים לחגוג בשמך. מעיין הולך, אני נשאר בבית. נמלי עדיין לא יודע שהוא בא, זה יבוא לו בהפתעה, זה מסיבת ההפתעה שלנו. הפתעות זה הכי טוב בחיים. חמודי, אתה לא מבין כמה אתה חסר, אבל אנחנו נפצה אותך היטב ברגע שתחזור. ועד אז שיום הולדת שמח, בוא נראה לך שאתה חוגג כמו שאתה צריך, כי רק אתה באמת יודע איך לחגוג. וזהו, אני מתגעגע ואוהב אותך. מזל טוב, נשמה שלי. טוב שושי, אני מתגעגע, אין לי מילים להגיד לך עד כמה, למרות שראינו אותך עד לא מזמן. ואני מחמם לך כבר מעכשיו את צד שמאל של המיטה שלי שתגיע, יהיה לך פה מקום להיזרק בו. רק תחזור כבר. חד משמעית, לא, אני לא הולך למסיבה. תספר איפה אנחנו, כי לא שכחתי להגיד את זה. אנחנו עכשיו בדירה שלי, ושרוי. הדירה של נמלה, למלה, נווה צדק. בוא נעשה כזה נוף. אוקיי, אז הקומפורט זה בערך שם, נגיד. טוב, מידע. זהו, אנחנו אוהבים אותך מאוד. שיהיה לך יום הולדת שמח. נשיקות.